מיד תצפו בקטע מתוך שיעור גיאומטריה בכיתה ז'. האירוע קרה באמת, אבל אתם תראו גרסת אנימציה. בדיון על הסרטון אנחנו ממליצים לשמור על כמה כללים אתיים בסיסיים. בסרטון מוצגות 4 דקות משיעור גיאומטריה. בשיעור המורה גיבשה ביחד עם התלמידים הגדרה למושג קווים ישרים מקבילים. אני רוצה שתגידו לי מה ההגדרה של, לדעתכם, סתם, תזרקו לי מה לדעתכם ההגדרה של ישרים מקבילים. עוד ידיים? מי לא השתתף? מי לא השתתף? תמר, כן. שהם אף פעם לא ייפגשו? רגע, כמה קווים? 2. יפה, אומרת תמר, אני כותבת. תמר אומרת 2 קווים שאף פעם לא ייפגשו. אבל אפשר גם להגיד 3 קווים, לא? לא. רגע, כל אחד וההגדרה שלו. בר? נגיד ריבוע, סתם דוגמה. יש לו 4 צלעות נגיד. צלע מול צלע. אז את אומרת שהגדרה של ישרים מקבילים זה צלע מול צלע. זה בעצם 2 קווים שהם נגדיים זה לזה והם לא ייפגשו. הם לא ייפגשו לעולם, ותמיד יהיה להם מרחק שווה ביניהם. כל הכבוד לכם, קודם כל, באמת הגדרות ממש יפות, 2 קווים שאף פעם לא ייפגשו. אבל בעצם, מה זה אומר אף פעם? יש לי שאלה. איך אני יודעת אם הקווים האלה ייפגשו? מה את אומרת, בר? אלה ייפגשו. למה? כי הם לא בדיוק אחד מול השני. אבל אם זה היה אחד מול השני, הם לא ייפגשו, כי בעצם לא משנה לאן תמשיכי אותם, הם לא יישאר מרחק. איך את יודעת שהם לא ייפגשו? אף פעם? כי תמיד המרחק ביניהם יהיה שווה. תמיד? איך אני ידע שהם לא נפגשים מתישהו? כי אם הם מקבילים, אז המרחק ביניהם שווה, ואם לא ממשיכה אותם, אז המרחק ביניהם לא יגדל ולא יקטן, ואז הם לא יוכלו להיפגש. בעצם, אתם אומרים לי כל הזמן, הם אף פעם לא ייפגשו. אבל איך אני יודעת? הרי, איך אמרתי לכם, במתמטיקה אני צריכה להוכיח. איך אני מוכיחה שהם לא ייפגשו? שלא משנה כמה תאריך אותם, אז המרחק שלהם תמיד ביניהם יהיה שווה. אתה צודק, אבל איך אני מוכיחה? פשוט עושה ביניהם מרחק שווה לאורך קו הזמן, ואז ממשיכה בעצם קו ישר ולא מזיזה לאלכסון או משהו. המורה, אני יכול לבוא ללוח? בבקשה, גור. אפשר, נגיד, למתוח פה קו ישר, ואז אפשר לראות את הזווית פה. אם הזווית ישרה, זה אומר שהם בחיים לא ייפגשו, ואם זו זווית שהיא לא ישרה, אז זה אומר שהם כאילו ייפגשו מתישהו. אוקיי, גור אומר, אני מבינה שחייבת להיות פה זווית ישרה. ככה, עם 2 אלה. המורה, אפשר גם לבוא ללוח? בטח, בואי. אם נתונים לך 2 קווים, כן. את צריכה לקחת פשוט סרגל ולמדוד כמה אורך יוצא פה. את לוקחת סרגל ומודדת כמה אורך יוצא פה, ואחרי זה נגיד כמה אורך יוצא פה. אם זה לא שווה, כאילו זה אומר שהם ייפגשו מתישהו. כן. אבל אם נגיד את לוקחת 2 מדידות במרחקים מסוימים, ואת רואה שזה אותו דבר, אז זה אומר שהם אף פעם לא ייפגשו. ומה קורה כשהקווים הם אינסופיים? זה לא קשור לקו הזה. מה זאת אומרת אינסופיים? עד קצה העולם. הקו הזה מתאריך, אבל הוא מתאריך באותו כיוון, והוא ישר, הוא לא פתאום מתעקם. איך אני יכולה להוכיח? את בעצם אומרת לי, בתיה זה קו ישר. ואם זה רק במעלה אחת, איך אני אדע? תמדדי עם סרגל, אמרתי. אבל איך אני מוכיחה שהם מקבילים? זאת ההגדרה. אני רוצה להגיע להגדרה, שתמיד ההגדרה תעבוד על ישרים מקבילים. את צודקת במה שאת אומרת, אבל איך אני אוכיח? כן, איה.